רבותיי, כל אחד צריך לומר את זה בגאווה, והגבל ועמוד אחרי השם. כן, אנחנו עוסקים בתורה, התורה היא שמגינה עלינו. סיפרתי כמה פעמים פה על פוטין. אתם יודעים איזה פוטין? שהוא עושה מלחמה עם אוקראינה, נכון? שהורג בהם אלפים ורבבות. אני לא אספר את הכל בעריכות, אני אומר את זה בקיצור. ישבתי לידו, והוא אומר לי, כל התרבויות נשכחו. מי מכירים תרבות רומא? תרבות יוון? אף אחד לא מכיר את זה. תרבות של ישראל, כולם מכירים. הוא התחיל לספר לי, פוטין, מה זה תרבות של ישראל? ראש השנה, כיפור, פסח, סוכות, כאילו אני לא יודע. הוא מספר לי, ואני שומע אותו. אני לא יודע רוסית, איפה אני יודע רוסית? היה שם השגריר שלנו, והוא מתרגם לי. כל מילה בעברית זה 5 מילים ברוסית. נדבר. טוב, הוא שואל אותי, אומר לי, הרב, אתה יכול להסביר לי, למה התרבויות כולם נשכחו, התרבות של ישראל נשארה? למה? אז הוא עונה לי, הרב, אל תענה לי, אני אענה לך. תענה. אתם נשארתם התרבות היהודית בזכות הרבנים והתורה שלכם. אני שמעתי, אבל עשיתי עצמי כאילו לא שמעתי, כדי שיחזור פעם שנייה. יש 2 מקרא ו1 תרגום. הוא חזר פעם שנייה. אתם נשארתם, תראו, זה גוי, פוטין, גוי, הוא מבין מה זה עם ישראל. זכות התורה שלנו. זה התורה שלנו. אז צריך לבוא לדבר עם מישהו שלא דתי, לגמגם לו, לא, למה אתם מגמגם? לדבר בצורה ברורה. התורה שלנו היא מגינה על עם ישראל. אתם מסייעים, אתם שליחים, הולכים, מפציצים, הם חזרו, כמה טייסים, F-16, F-15 כבר אין, 16, חזרו מהטיסה, איך שהם חזרו, אז הראו אותי שאני הגעתי, הטייסים, לא דתיים, רצו אליי, כולם אשכנזים, רצו אליי, הטייסים, וביקשו ממני ברכה. איפה אתם חוזרים עכשיו? הפצצנו בעזה, ואמרתי להם, אתם מפציצים מלמעלה, אנחנו מלמטה. אנחנו יושבים, עוסקים בתורה, מתפללים עליכם, קוראים תהילים, זכות זה אתם מצליחים. אם לא, איפה ילך הפצצות? ילך לים הפצצות. בזכות התורה שלנו אתם מצליצים בצורה נכונה.